C'est Schulz. Attends, le Schulz. Attends, Scherzele. Schulz. אני מברך אותך להוצאת אלבומך החדש ותקווה שתוציא עוד 100 כאלה יש עוד אחד פה בדרך עד סוף ימי חייך הארוכים יש עוד אחד שלא יצא נשיא באלבום אלבום כפולה לא, זה לא כפולה, זה אחת-אחת אחת-אחת, תביא זה עכשיו, מי זה פה? זה ילדה? זה שרי זה אלבום שולץ? כן, זה אלבום שולץ, זה King of Hearts. King of Hearts. שתיים שלי, לא? שתיים שלי. King of Hearts. כן, אמרתי לך. שלום. זה תמי סיקי? תמי סיקי? תמי סיקי גונזלס? יא. שרצר? לא, לא, מה? טוב.